רוצה לדעת על ההופעה, אז שיחפש אחרי זה בדף הפייסבוק של גל, נכון? אולי יותר בפרטי כזה. בפרטי, בקיצור דברו, דברו איתי, זהו. בבקשה, גל. שיר פשוט, אבל עכשיו אני שומעת אותו ומשומעת בו רבדים, אם היינו בסדנת כתיבה עכשיו, אז היינו מדברים, כי הוא רוצה שהכאבים יגיעו, כי אפילו שהכאבים יגיעו, כשהוא ירגיש את החיים אפילו דרך הכאבים, אבל כשהכאבים יבואו, הוא רוצה שהם גם יעברו. יש פה תחכום.